טוב, ירית, לזה הוידאו בשבילך. אני לא יכולה לעשות את זה לכולם, כי כמו שאת רואה, יש לי שם דלתות ששוכבות, אז זה לא מתאים לפרסומת. אז בכל אופן, זו הכניסה, יש פה הול קטן. לא רואים הרבה, אבל זה הול עם נישה קטנה. ופה יש ארון, יוטיליטיז כזה, ואחת הדלתות שזה באה פה. אינטרקום, וגם פה באה דלת מפרידה, כך הם עושים בהולנד. חכי רגע, טוב, זה לא כל כך משנה. והנה אני נכנסת ואני עושה לך פנורמי. זה הסלון, אוקיי, וזה פה הספה, הדלתות נשענות על זה, אז לא רואים כל כך הרבה. מצד ימין זה המטבח קטן. תצטרכי מידות, אני אדבר איתך על מידות אחר כך כשאני אגיע לארצות הברית. טלוויזיה, וזו הקולנית של איקאה שעושה את ההפרדה, וזה החדר שינה. זה החדר שינה, תראי את הנוף. וגם כן הצד השני של הכוננית, שמתי פה את הקופסאות האלה של איקאה. מנורות וכאלה קניתי במקום אחר, יש פה דלת למרפסת. המיטה היא מיטה קטנה, 140, חשבתי לעשות, אולי יכולתי לעשות יותר גדולה, אבל לא רציתי שזה יתפוס הרבה מקום. ופה זה ארון, מראה. זה לא היה ככה, אבל ככה עשינו את זה, ארון מדפים. ופה בהמשך של החדר שינה זה השירותים, ועדיין זאת הדלת. כי לא יודע, גם פה עשיתי משהו. שקט, עבר. אז זה ה... מקלחת. מסלב. ופה... עשיתי גם את הנישה הזאת, פה זה הדוד שתולה, וקניתי מכונת כביסה וייבוש ביחד, וגם פה באה דלת. ופה עשיתי מדפים, היום הכל עושים עם מדפים למעלה. זהו, אני חושבת שיש לך תמונה של הפלואו של זה. מלא דברים קטנים שקניתי, זה המרחק בין המיטה לכוננית, אבל זה מספיק. זהו. וילונות הוא צריך לתלות פה בחדר שיניים בדרך, אז הכל, זה כל הסיפור, קטן וחמוד אני חושבת, יאללה.